היי כולם, כאן הבלקמן, והנה אנחנו שוב פעם בדילמה מטורפת של סאבים, וכבר הגעתי לפאקינג 300 סאבים, ולמרות שאנחנו נמצאים כבר 320, וסוף סוף יש לנו את הדברים שהיינו רוצים לעשות. אז ככה, השבוע אני רוצה לעשות לכם Q&A, שאלות ותשובות, ככה שמה שאתם צריכים לעשות זה לרשום את השאלות שלכם כאן למטה בתגובות, אחרי שבוע-שבועיים, מתי שיצא, אנחנו נמצא זמן לענות לכם על זה. כל זה יהיה בסרטון של ה-Q&A שאנחנו נוציא בחודש הזה. אני נורא מקווה שנהנתם, ובנוסף אני רוצה להגיד לכם המון תודה, ותודה על התגובות הטובות ביותר, שבעצם זה מה שמחזק אותי, וזה גם מה שנותן לי להמשיך לעשות את הסרטונים, ואני נורא רוצה להודות בעיקר לכל מי שתמך לי עד עכשיו. אז כן, זה היה סרטון Q&A, סרטון תודה בעיקר, ואנחנו נראה אתכם בפעם הבאה, ואולי גם ב-Q&A שיצא לקראת אוקטובר. אז יאללה, ביי!